את יודעת מי יושב איתנו? לא. אוי, איך לא? כתוב לך בליינאפ, למה את משקרת? עורך הדין יריב וקנין. ויריב, יש לו התמחות מאוד מאוד מעניינת בעולמות של דיני משפחה. אוקיי. יריב מטפל במורכבויות משפחתיות, שזה הרבה הרבה יותר רחב מאשר נניח סתם או גירושין, או זה, הוא מן טיילור מייד. אני רוצה לדבר איתו על שני מקרים שהוא הביא, או כרגע מתנהלים אצלו, נכון? תתקרב למיקרופון, מה אתה מתקמצן עליי? כן, לא, אני נותן. תתקרב. מעניין. אז כן. בוא נדבר שנייה, אנחנו דיברנו קודם על כל הנושא של מורכבויות רגשיות, ועל אנשים שיש להם, אני יכול להגיד שהם חולי נפש, או שזה... מתמודדי נפש. מתמודדי? זה הביטוי הפוליטיקלי קורקט? זה לא פוליטיקלי קורקט, זה מתמודדי נפש. לא, אני שואל. אז אני עניתי. אפשר לקרוא לזה גם וגם לדעתי, כי זו מחלה. זו מחלה, לא צריך להסתיר את זה שזו מחלה. זה כמו להבדיל אלף הבדלות, המרוקאים שאומרים, הבן שלי חולה, לא אומרים סרטן. זהו. זה מחלה, מתמודדי נפש זה אנשים שמתמודדים, עם מחלה מסוימת, עם בעיה, שהם צריכים, שצריך להכיר בה. עכשיו אני... להם לאיזושהי... הביטוי המשפטי זה חסוי, נכון? לא. לא. לא? לא. לא? אז מה הביטוי המשפטי? אין לזה ביטוי משפטי. אוקיי. מגיע אליך למשרד מישהי צעירה ואומרת לך, יריב, מה? לא. לא הגיעה לי מישהי צעירה, הגיעה בעלה של הצעירה. אוקיי. ואומר לי, תקשיב, יש בעיה. אני התחתנתי עם חולת נפש. אני התחתנתי עם מישהי שהיא מתמודדת נפש, שהייתה מאושפזת מספר פעמים. הוא ידע את זה כשהוא התחתן איתה? הוא לא ידע את זה, והוא הסתיר את זה, היא הסתירה את זה, וגם ההורים שלה הסתירו את זה. וואו. והיום הוא הגיע למצב שהוא נעצר פעם אחרי פעם, במשך כחודשיים, האישה ילדה לא מזמן. והוא מוצא את עצמו... רגע, כל הסיפור, מה אתה קופץ? כמה זמן הם נשואים? רגע, איך הם הכירו? מה היה שם? הם נשואים במשך כשנתיים. כמה זמן לפני כן הם יצאו? כחצי שנה. קודם כל, כבר סימן, אפרופו דייטים, תראה איך הכל מתחבר להכל. לא יודע, אני מאמין שבמערכת יחסים צריך קודם כל כנות בין בני הזוג. זה מאוד מאוד חשוב, שיהיו כנים, שיספרו אחד לשני על הבעיות שיש לך, על המצוקות שיש לך, ואתה יכול לקבל את ההחלטה אם אתה יוצא או לא. מה, היא מאובחנת? מה ההבחנה? היא מאובחנת, יש לה כל מיני פוסט-טראומה וכל מיני כאלה דברים שהיא חוותה בילדות. כנראה איזושהי תקיפה מינית שהתפתחה, אנחנו לא סגור על זה כי התיק שלה עדיין חסוי. ופשוט הכניסו אותו לאיזושהי מערבולת, מצאו איזה פרייר שהתחתן עם הבת, סליחה על הביטוי. לא, אבל רגע, כן, מה? זה לא. איך הוא גילה את זה, אבל? איך הוא גילה את זה? עכשיו הוא גילה את זה. אחרי שהוא נעצר, פעם אחרי פעם, שמזמינה לו משטרה, והוא פתאום מבין שיש לה איזושהי התפרצות, ואז הוא מבין שהיא הייתה חולה, והיא זקוקה עכשיו לטיפול תרופתי, ושהיא בעצם נוטלת אותו משך כל הזמן, ועכשיו משנים לה את המינון, והוא פשוט לא ידע על זה. היא באה והתוותה? היא באה, ההורים שלה באו, ובאחת מההתפרצויות, האמא אמרה, אנחנו צריכים לתת לה כדורים, ואז הוא התחיל להבין שיש פה איזשהו סיפור מעבר לזה. אוי, רגע. היא מטופלת תרופתית. רגע. אני מאמין באהבה. כן. כאילו, רגע, אבל אם היא מטופלת וזה, מה לעורך דין? להבדיל אלף הבדלות. הסכמה מדעת. להבדיל אלף הבדלות, כמו שאתה תלך לקנות רכב, אם הוא עבר תאונה, אתה יכול להחליט שאתה רוצה לקחת אותו או לא. אני לא אומר שזה כן או לא. אני אומר, יש איזו מגרעת מסוימת שאתה צריך לדעת, יכול להיות שזה מתאים לך, ויכול להיות שזה לא מתאים לך. יכול להיות שאתה רוצה להתחתן עם אישה מאוד יפה, ויכול להיות שדווקא זה חיסרון בעיניך, ובכל דבר יש לנו את הזכות לבחור. אני אומר, תפתח את הקלפים, תגיד מי אתה ומה אתה, פחות או יותר. אבל היא ידעה שאם היא תגיד מי ומה היא, אז זה לא... אז רגע, אני רוצה להצבן. אז רגע, אז איך את רואה את זה? כתרמית או לא? רגע, תכף תגיעו לזה, אני רוצה להצבן. הכרתי מישהי, היא נהדרת, התחתנו. באה 7 באוקטובר ופתח לה איזה פוסט-טראומה. ושינה את הכל. זה עילה להגיע אליך להגיד לך, תשמע, האישה התפלפה, אני רוצה... זה כמו שהנוצרים אומרים, אני שואל. sickness and in health.
לא, אבל זה לא משהו שהסתרת. אז אני מנסה להבין, רגע. אתה יודע למה הייתי נותן לזה איזשהו היקש? כן. לבן אדם נגיד שהוא אימפוטנט, או אישה שהיא לא יכולה להביא ילדים. אני חושב שזה חיסרון מסוים. אבל אני אמור לראות את זה. אוקיי, ניסינו להביא ילדים, או נכנסנו למיטה. לא, אתה מנסה להביא ילדים אחרי החתונה, לא לפני החתונה. נכון. זהו, אתה לא רואה את זה. אני אומר, צריך שתהיה שקיפות מסוימת, ואם לא, זו עילה לתביעה, לפחות בעיניי. איזה תביעה? מה אתה תובע? אני חושבת שמבחינת הדין האישי זה גם מקח טעות, נכון? זאת אומרת, הוא יכול לבטל את הנישואים בכלל. בבית הדין הרבני כן, בנקודות מסוימות, דווקא בענייני ילדים, כן. אבל עם חולת נפש זה לא מקח טעות לכאורה. רגע, מה אתם טובים? מה, הוא רוצה להתגרש? הוא רוצה פיצויים? מה הוא רוצה? הוא רוצה פיצויים. כמה? 1,000,000 שקלים. על מה? וואו. על זה שהיא וההורים שלה הסתירו את המצב הבריאותי האמיתי שלה, שאם הוא היה יודע אותו, לא היה מתחתן איתה. אתה אשכרה תובע מתמודדת נפש? בוודאי. באמת? בטח, ואני גם כועס עליה באופן אישי. למה? בדרך כלל לא מערב רגשות, ככה, כי לדעתי זה חוצפה. לעונות אדם ככה, בן אדם מגיע, גדל כמעט 30 שנה, יכול להחליט בעצמו מה הוא רוצה לעשות ומה הוא לא רוצה לעשות. יש לו הורים ויש לו משפחה. הוא מחליט אם לקחת איזשהו ריסק בחיים, כן או לא. זה כמו לרכב על אופנוע, אתה רוצה לעלות ולהסתכן, כן או לא, זה שלך. אז אני עדיין נמצא בעולמות שלי, זה מעניין אותי. מתי לדעתך זה לגיטימי? מה? היא צריכה להגיע בדייט הראשון עם התעודת בריאות שלה, להגיד, אני מאושפזת או מתמודדת. כשמדברים על חתונה זה מתחיל להיות לגיטימי. כשמדברים על חתונה והנישואים, צריך להגיד, א', ב', ג', מה מצפים אחד מהשני, ולפרוס את המצב. כמו שלא תסתיר, נגיד, יש לך מצב כלכלי לא טוב, וגם קורה לבני זוג. אז הבעל קצת מתבייש, מכניס את האישה לאיזושהי סחרחורת ורכבת הרים, שיכול להיות שהיא מחליטה להתמודד איתה, וזו זכותה, ויכול להיות שגם מחליטה לא לרצות להיכנס למערכת. עכשיו אמרת שאתה תובע גם אותה וגם את ההורים שלה. איפה תובעים תביעה כזאת? בבית משפט לענייני משפחה. למה? אגב, זה לא תביעה נזיקית כמו תאונה? התביעה כנגד ההורים זו תביעה שהיא יחסית תקדימית, כי בתי משפט לא מתמודדים עם הסוגיה הזו, שההורים הסתירו גם ביחד ולחוד, כן, הם הבלו ביחד ולחוד. זאת שאלה מעניינת, האם יש להם אחריות כלפי הקלה שלהם? אם הוא בחר, סליחה, כלפי החתן. כלפי הבת שלהם. כלפי החתן. המצג הוא משותף, המצג המשפחתי שיש פה איזה בחורה שבלי בעיות, פרפקט וצריך להתחתן איתה, המצג היה משפחתי. בסדר, אבל למה ההורים של כולנו אומרים שאנחנו מושלמים? מה זה? כן, אבל זאת שאלה מאוד מעניינת. ממש לא, זה לא נכון. הם ידעו שמסתירים... שאל את אמא שלי, אני מושלם. לא, בסדר, אני חושבת שאתה מושלם, אבל אם אתה תרצה להתחתן, אז אני מניח שגם תגיד, יש לו בעיה כזו וכזו, כאילו לפחות שמישהו ידע. אתה לא פגשת אימא טריפוליטאית מימיך, אין לילדים שלה פגמים, אין. זה לא עניין של פגמים, הם ידעו, עובדה שאיך הסיפור התגלה בזה שההורים באו ואמרו, כן, היא מטופלת תרופתית, צריך לתת את הכדורים. אבל אני בא ואומר, אוקיי, כל זמן שהיא מטופלת עם כדורים, אז היא בסדר, אז למה אתם נכנסים לטרפה? אולי כל מה שהיא צריכה זה איזון. אתה לא היית רוצה לדעת עכשיו שאתה עומד להתחתן עם מישהי, וזאת הולכת להיות האישה של חייך והם ילדיך, אם היא סובלת ממצב נפשי כזה או אחר? זה לא משהו שחשוב לך לדעת אותו? נפשי מתמשך, לא משהו חד פעמי. אני יכול, כבעל של מישהי, רגע, זה מעניין אותי, לבוא אליך או אלייך או לכל אחד. תשמעו, אני נשוי, אנחנו שותפים לכם, אני מרגיש שמשהו לא בסדר. אני יכול לקבל את התיק הרפואי שלה, רק כדי לראות אותו, או שזה... כי אמרת שזה חסוי. זה חסוי. איך אני יכול? אבל אני חי איתה, אני צריך כאילו... בסדר, אתה חי איתה, ואם אתה לא רשום בחשבון הבנק, גם את המצב בחשבון הבנק אתה לא תדע. כן, אבל זה לא אותו דבר בעיניי. זה בדיוק אותו דבר. למה זה לא אותו דבר? זה אפילו חמור יותר, כי החיסיון הרפואי הוא מוחלט. אני אגיד לך למה זה יותר... זה לא אותו דבר. כי נניח סתם, חושב על מחלות גנטיות. אם יש לך נטייה whatever, סרטן מסוג מסוים, וואלה, שנייה לפני שאת נכנס איתך להביא ילדים, אני רוצה לדעת. אז זה אתה, ברגע שאתה הולך להביא ילדים, את הבדיקות האלה שצריך לעשות, עושים לך. לפחות אם אתם בוחרים ללכת ולעשות את כל הבדיקות הגנטיות, לפחות בפן הזה אתה יכול להיות רגוע. אבל יש עוד, נגיד סכיזופרניה זה מחלה גנטית. אז עלית על נקודה מעניינת, אולי צריך באמת, לפני שהם מתחתנים, להביא עורך דין ורופא, להתחיל לבדוק היסטוריה, לעשות בדיקת נאותות. עורך דין, רופא בהסכם המון גם לעשות איזה גילוי רפואי נאות. אני חושב, תקשיבו, אתם לא מבינים. הייתי באירוע לא מזמן אני איתכם לגמרי, זאת אומרת, הייתי באירוע של בוכרים, אז אמר לי, אנחנו מתחתנים במשפחה.
הוא אומר, למה? לפחות יודעים מה יש לנו. אני יודע מה יש, לטוב לרע, יש אלוהים. בזה, נכון, בגלל המחלות, אבל יש בזה איזה היגיון מסוים, אתה יודע, ברור. שמעץ בננות לא יצא תפוח. חלקי. כן, זה גם לא,